נכון, אפשר? אפשר. למה יש לך עוזרים? יש לי פה חבר'ה בעשה ילדים. הם יכולים לעזור? הם רוצים לשמוע? הם רוצים לעזור? אז תפתח בווליום נמוך, אתה יודע. נכון, שומעים את הרמקולים יותר טוב. אוקיי. מאיפה אתה, נועם? רעננה. רעננה, אוקיי. מכיר את הכללים של המשחק? כן, אפשר לשחק? אפשר. תגיד להם שישתגעו, אם לא אנחנו, כן, אתה יודע. אז בהצלחה נועם, אנחנו מתחילים. תודה. מה שמו של הספר הרביעי בחמשת חומשי תורה? מה שמו של הספר הרביעי בחמשת? הספר הרביעי בחמשת חומשי תורה, בראשית, שמות, במדבר, ויקרא. ויקרא? כן. אתה בטוח? בראשית, שמות, במדבר, ויקרא. לא, זו תשובה לא נכונה. במדבר. אסור לך יותר לטעות. איך קוראים לאבא של דוד המלך? דוד בן ישי. אז איך קוראים לאבא של דוד המלך? ישי. יפה. מי זכתה בשנה שעברה בליגת האלופות בכדורגל? מי לא זכתה בליגת האלופות בשנה שעברה? ברצלונה. צ'לסי זכתה. לא חשוב. נועם, יש לך תשובה אחת נכונה? מתרגשים, טוב. כן, אולי בפעם הבאה, אוקיי? תמשיך להאזין, אולי תשובה אחת נכונה, אל תעזור, אנחנו לא יודעים. 1-2-90-90-90, 1-2-1-2-90-90-90. אלה האולטרס המצוינים, עם בוקר טוב. ואלה שהתעוררו עכשיו. עכשיו אתם מתעוררים, אתם לא מתביישים? אני